של הפודטק זה יותר בריא לסביבה. חברות איתה, יש לנו אנחנו משתתפים בארגון פרסט העולמי, שבעצם כל שנה אנחנו מקבלים בעיה. השנה הבעיה הייתה שאנשים אינם לא פעילים מספיק. יש השם חברה. אינם פעילים מספיק. כן, אינם פעילים מספיק מבחינה ספורטיבית. ואנחנו חשבנו בגדול, חשבנו גם על האוכלוסייה, שקצת יותר קשה לה, האוכלוסייה שבעצם באה לצרכים מיוחדים. ואנחנו החלטנו לעשות אפליקציה שבעצם פונה לכל האוכלוסייה, ובה בעצם אנחנו נותנים את האפשרות גם להכיר חברויות חדשות בלבד המוגבלות הבינלאומה שלנו, וגם אנחנו עוזרים בעצם להכיר את האנשים. כיף לנו שאתה מאמץ את הילדים האלה שאכפת לך, שאתה מדבר בגובה העיניים, שאתה נשאר אותו בן אדם, זה חשוב מאוד. וזהו, מרגישה כולי תחושה של גאווה. תודה רבה. תודה. גם אני הבת שלה. גם את הבת שלה, כן. כל הכיוון הזה חשוב. אליי. אמיר, את מי שישר על השפטות האמת? אמיר, זהו ככה בגלל זה נתחה שם, לא? טוב. מה יש לנו פה? נכון? זה כל מה שאנחנו עושים פה, הוא ביוטכנולוגי ואגרוטקי, והגיע מישהו שמגשים לי את כל החלומות, שפה התלמידים שזרעו את החומוס, יבינו שגם אפשר להפיק חלבון מהחומוס הזה ולשים אותו בגלידה. העובדה שלנו, שיש פה את המקום הזה שלוקח תלמידים ליד המרכז היזמי, ששם יש סטארט-אפים וכו', ושאנחנו נעבוד ביחד כדי לעשות פה את הדברים הגדולים הבאים, גם בתוך בתי הספר וגם עם היזמים, הופך אותנו למין מרכז שיוצר מה שנקרא אקוסיסטם. ממש. של הילדים, של הנוער ושל הסטארט-אפים שבונים חברות גדולות, וכיף להיות שותף שלך. כן, וכיף לי שאני שותפה שלכם.